נוזל לניקוי וחיטוי בקבוקים ומוצצים של אליסיום, הוא נוזל אקולוגי וטבעי. ללא כימיקלים, ללא פרבנים, ללא מסירי שומן מזיקים. וכמובן שלא רעיל. הסבון מכיל חומרים סלקטיים בשילוב עם חומץ וקליפות הדרים, פעולת הניקיון מתבצעת בצורה מושלמת. מפרקים את הבקבוק, לחיצה אחת של נוזל אליסיום מספיקה, שוטפים במים את שאריות החלב ומנקים עם המברשת לניקוי בקבוקים. לאחר מכן מניחים לייבוש. את המוצצים ניתן לשים בקערה עם מים וסבון של אליסיום ולאחר מכן לשטוף ולייבש. מידע נוסף אודות מוצרי אליסיום בקרו באתר הבית שלנו או בדף הפייסבוק אליסיום עולם בריא לתינוקות.